הבחירה שלי באישה היא מתבססת על הרקע המקצועי שלו, וההיכרות שלנו היא היכרות קצרה יחסית, לאור המלצות שאני קיבלתי, המלצות חמות, אחרי שבחנתי מספר מועמדים. הרקע הכללי של ישי בביקורת בשנים האחרונות הוא רקע שהחל בתפקידו כמפקד יחידת המבקר הפנימי של צה"ל וסגן מבקר צה"ל בין השנים 2012-2016, כיהן בעצם כמפקד היחידה, והוא זה שהקים את מערך הביקורת בצה"ל. זו יחידה חדשה, במסגרת זו הקים את היחידה, ובמקצועיות שהוא הפגין הוא מיסד את כל תהליכי הביקורת, ריכז צוותי ביקורת של מאות מבקרים, ובנה את הקודים של היחידה, את נועלי היחידה. אם אפשר לא לדבר, זה מערך ההדרכה, וכמו שהוא גם מבחינת הרקע המקצועי שמוצג, הרקע המקצועי הוא רקע עשיר של עיסוק בביקורת. לאחר מכן הוא עסק בנושאים נוספים בביקורת, וכמו כן אני רוצה לציין ששוחחתי ארוכות עם הממליצים, גם אלה שהיו ממונים עליו, בראשם הרמטכ"ל היוצא, וגם מבקר צה"ל אילן הררי, שהוא היה הממונה הישיר. שוחחתי גם עם אנשים שעבדו תחתיו, למשל מבקר חברת טבע רון רופל, שהוא היה איש מילואים ביחידה, ושוחחתי גם עם מבוקרים כגון אלוף פיקוד צפון ואז אלוף סטריק. כולם ציינו את היושר, את היושרה, את העמקות, את היכולת לראות תהליכים רחבים, את היכולת לתכלל את הביקורת, את היסודות של ביקורת שהיא מכבדת מחד, אבל מאידך היא מכבדת, והיא עומדת על כלל האמיתות וכלל הבחינה של התהליכים. אני חושב שדבר נוסף שאני מאוד התרשמתי, כן, אם אפשר רק ישי, אני אקצר מאוד, כן, בהיבט של בחינתו לכל נושא ביקורת, כיצד הוא תורם למבוקר, מה הביקורת תורמת. תודה רבה אדוני המבקר.